שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו את ההוכחה למשפט ההחלפה. עכשיו אנחנו נראה איך באמצעות משפט ההחלפה ההוכחות שלנו הופכות להיות קצרות וסימפטיות. בואו נצא לדרך. שוב אנחנו נזכרים בבסיס, קבוצה הפורסת את V ובלתי תלויה ליניארית, מספר האיברים בקבוצה B יהיה המימד, ומשפט ההחלפה. יש לי V מרחב וקטורי, מספר האיברים בכל קבוצה פורסת תמיד גדול או שווה ממספר האיברים בכל קבוצה בלתי תלויה ליניארית. בואו נראה את המשפט הראשון. שוב, יש לי וי מרחב וקטורי, והפעם אני יודעת שהמימד שלו הוא n. למה שאני אדע שמימד של מרחב וקטורי הוא n? אה, אנחנו כבר מכירים מימדים. למשל, אנחנו יודעים שהמימד של r3 הוא 3. אז אם הייתי אומרת לכם עכשיו ש-V הוא R3, והייתי, לפני שאני עוד קוראת את המשפט, אני כבר יודעת, המימד 3, עכשיו תביאי לי משפט. אם הייתי אומרת לכם ש-V זה מטריצות 2 על 4 מעל R, מה הייתם אומרים? אה, ah, אני יודעת, המימד הוא 8, בואי תראי לי את המשפט. אז העובדה שאנחנו יודעים מראש את המימד לא מפתיעה. והנה, למה זה עוזר לנו? סעיף א' אומר, כל קבוצה ב-S, סליחה, כל קבוצה S ב-V המכילה יותר מ-N וקטורים, תמיד תהיה תלויה ליניארית. אם אני יודעת שהממהדור N ונתתם לי יותר מ-N, אני יודעת בוודאות שהקבוצה תלויה ליניארית. הסעיף השני אומר, כל קבוצה S ב-V המכילה פחות מ-N וקטורים, בוודאות, לא פורסת את V. יותר מ-N בטוח תלוי, פחות מ-N בטוח לא פורסת את V. הנה ההוכחה. מהנתון אני יודעת שיש ב-V איזושהי קבוצה B שהיא בלתי תלויה לינארית והיא פורסת את V. וכמה וקטורים יהיה בה? N. למה? כי אני יודעת שהממד הוא N. זה אומר מישהו כבר הצליח למצוא קבוצה שהיא גם פורסת והיא גם בטל, הוא ספר כמה וקטורים יש שם וגילה שיש שם n. אז קבוצה כזו יש לי. עכשיו אני לוקחת קבוצה חדשה. בסעיף א' אני אקח קבוצה שיש בה יותר n, בסעיף ב' אני אקח קבוצה שיש בה פחות n. אז הנה סעיף א', יש לי s קבוצה שיש בה יותר מהn וקטורים. מה אני רוצה להראות לכם? אני רוצה להראות לכם שהקבוצה s תלויה ליניארית. טוב, בואו נניח ש-S בלתי תלויה ליניארית. אז מה יש לי? s היא בלתי תלויה ליניארית עם יותר מ-n וקטורים, ו-B, הבסיס שכבר מצאנו, קבוצה פורסת עם n וקטורים. רגע, יש לי בלתי תלויה עם יותר מ-n ופורסת עם n. קיבלנו קבוצה בלתי תלויה שיותר גדולה מקבוצה פורסת. מה זה אומר? שקיבלנו סתירה למשפט ההחלפה. ואם יש לי סתירה למשפט ההחלפה, ההנחה לא יכולה להתקיים. במילים אחרות אין ברירה, S חייבת להיות תלויה לינארית. סעיף ב' אני ממליצה לכם לעצור את הסרטון ולנסות להוכיח לבד על אותו עיקרון שהוכחתי את א'. אבל עכשיו אני אמשיך. יש לי S קבוצה שמכילה פחות מ-N וקטורים, ואני רוצה להראות ש-S לא פורסת. איך אני אראה שהיא לא פורסת? אני אניח בשלילה שהיא כן פורסת. אז מה יש לי עכשיו? יש לי את הקבוצה S שפורסת, ויש בה פחות מ-N וקטורים. אבל יש לי את הקבוצה שמצאתי קודם B, שהייתה בסיס, ולכן היא בלתי תלויה עם N וקטורים. רגע, קיבלתי קבוצה פורסת, שיותר קטנה מקבוצה בלתי תלויה ליניארית. שוב, קיבלנו סתירה במשפט ההחלפה, לכן זה לא ייתכן. במילים אחרות, אין ברירה, s לא יכולה להיות פורסת. זהו, סיימנו את ההוכחה. שני משפטים וזה נגמר. בואו נראה כמה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. v הוא r3. כמו שהזכרתי לכם, אנחנו כבר יודעים את המימד של r3 מעל r. אנחנו יודעים שהמימד הוא 3, זה ה-n שלי. בסעיף הראשון, אני מסתכלת על הקבוצה הזאת, s. יש בית 1, 1, 1, 0, 2 מינוס 3, 10 מינוס 2, 11, 3, 3, מינוס 4. בקבוצה הזו יש 4 וקטורים, אז מה אני יודעת מראש? שהיא תלויה ליניארית. לא צריך לשים במטריצות, לא צריך לדרג, לא צריך לעשות שום דבר. מזה שאני יודעת שהמימד הוא 3 ונתתם לי 4, בלי, איך אומרים, בלי לקום מהכיסא, אני כבר יודעת שהקבוצה תלויה לינארית. עכשיו אני שואלת את עצמי, רגע, האם S פורסת את R3? את זה אני לא יכולה לדעת בלי לבדוק. אם אני רוצה לדעת פור... אם היא פורסת או לא, אני צריכה לקחת וקטור ב-R3, A, B, C, ולנסות לראות אם אפשר לכתוב אותו כצירוף לינארי של ארבעת הוקטורים האלה. המשפט אומר לי, לקחת יותר משלוש, היא תלויה. לקחת יותר משלוש, האם היא פורסת? המשפט לא מדבר על זה, אז אני לא יודעת להגיד לכם. הנה סעיף ב', אני מסתכלת על הקבוצה S החדשה הזאת, 1, 3, 4, 1, 2, 1, 5, 1, 4. מה אני רוצה לדעת? יש שם שלושה וקטורים, האם אני יכולה לדעת ללא בדיקה אם היא פורסת או בלתי תלויה? לא. המימד הוא שלוש. נתתם לי שלושה? אני לא יודעת שום דבר. תיתנו לי יותר? אני אדע שהיא תלויה. תיתנו לי פחות? אני אדע שהיא... לא פורסת. תיתנו לי בדיוק, אני לא אדע שום דבר. אני מחויבת לבדוק. אם אנחנו רוצים לדעת אם היא פורסת או לא, אתם צריכים לבדוק. מציע לכם לבדוק לבד. איך נבדוק אם היא תלויה, או לפי הגדרה, או נשים במטריצה ונדרג ונראה אם נתאפס שורה. איך נבדוק אם היא פורסת? ניקח וקטור כללי וננסה לכתוב אותו כצירוף לינארי של הוקטורים בקבוצה. הנה דוגמה שתיים. עכשיו אני לוקחת את v להיות מטריצות שלוש על שלוש ממשיות, אבל התרגיל שלנו לא מדבר על v, הוא מדבר על w. מי זה w? w זה מרחב המטריצות האנטי-סימטריות מסדר שלוש על שלוש, תת-מרחב של v. אנחנו רוצים להראות שכל ארבע מטריצות אנטי-סימטריות ממשיות תלויות ליניארית. כל ארבע שתיתנו לי. כמובן שאני לא יכולה עכשיו להתחיל לעבור על כל הרביעיות האפשריות, כי יש לי אינסוף אופציות. עדיין אני רוצה להראות שלא משנה איזה ארבע אתם נותנים לי, הן בוודאות תלויות ליניארית. איך נעשה את זה? ניקח איבר כללי של w. זוכרים איך הוא נראה? ככה. 0 ab מינוס a 0 c מינוס b מינוס c 0. שימו לב, שאם אני רוצה למצוא קבוצה פורסת, אני צריכה להוציא סקלרים, יש לי פה שלושה סקלרים. לכן, W נפרס על ידי שלוש מטריצות אנטיסימטריות. רגע, אז זה אומר, אם יש לי קבוצה פורסת עם שלוש, זה אומר שהמימד קטן הוא שווה משלוש, כי פורסת יש לי שלוש, פורסת ובת"ל או שלוש, או פחות משלוש, כי בבת"ל יש או אותה כמות או פחות. לכן כל ארבע מטריצות שתיתנו לי, ולא משנה מי הם, זה יהיה בוודאות יותר מהמימד של W, ולכן בוודאות הן יהיו תלויות לינארית, ואני לא צריכה לבדוק שום דבר מעבר לזה, רק לדעת את המימד. והפעם אני אפילו לא יודעת מהו המימד, יש לי הערכה, יש לי גבול למימד, שלוש ומטה. נתתם לי ארבע? בוודאות תלויות לינארית. אה, אתה רוצה לדעת באמת מה המימד? בשביל זה צריך לעבוד. תוציאו סקלרים, תקבלו שלוש מטריצות, תבדקו אם הן תלויות או לא. אם הן תלויות, המימד יצא פחות, ואם הן בלתי תלויות, זה יצא בדיוק שלוש. אפשר להראות שהמטריצות שיוצאות שם באמת בלתי תלויות לינארית, ולכן המימד יהיה באמת שלוש. זהו, הגענו לדוגמה השלישית להיום. v שווה ל-r2x, ברחב הפולינומי ממעלה לכל היותר 2 מעל הממשיים r. לאלו ערכים של הפרמטרים a ו-B הממשיים יהיו הפולינומים הבאים תלויים לינארית. הנה הפולינומים. אז יש לנו פה 1 ועוד ax מינוס 2x בריבוע, a ועוד b ועוד a בריבוע x ועוד 3x בריבוע, 2 ועוד a מינוס bx ועוד x בריבוע, ו-1 ועוד 4x ועוד 5bx בריבוע. אני רוצה לדעת מתי הם יהיו תלויים לינארית. בואו נזכר, ראינו שהמימד של v של r2x הוא 3, ולנו יש כאן 4 פולינומים, ולכן כל 4 פולינומים תלויים לינארית. במילים אחרות, לכל a וb הם יהיו תלויים לינארית. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים אפילו לבדוק תלות. המימד הוא שלוש, נתתם לי ארבע, הם בוודאות תלויים לינארית, לא משנה איזה A ו-B תיקחו. נכון, שימו לב איך אנחנו מצליחים לפתור הרבה שאלות ולקבל הרבה מאוד מידע מבלי לעשות חישובים, רק מעצם העובדה שאנחנו יודעים את המימד. זהו חברים, בשיעור הבא נראה... עוד זוג משפטים שיעזור לנו לפתור הרבה בעיות מבלי לעשות חישובים. תודה רבה.